ישי, ישי פה, לא? אני מרגיש שאני מתנשק עם ישי. אני מרגיש שאני מתנשק עם ישי ברגעים אלה על איזה חוף נחמד ומרוחק באבו דאבי כמובן. אין הגמלות של אבו דאבי, איך שאבו דאבי רחוקה, ואני מרגיש כל כך Oh, I know.
לנו מטרה הערב. טוב, אנחנו הולכים להעלות הטמפרטורה של המקום הזה למעל 45 מעלות, שימו לב, מעל 45 מעלות, קרוב ל-100% לחוט. אוקיי, זה המטרה שלנו עכשיו. דורון, אתה איתנו?